2 3 4 5 6 בלמים, שחרר, טופ. מהירות עולה. שישים. שמונים. מאה. אף. הרם. טופ. גלגלים, הרם, טופ. מדפים, הרם, טופ. פדח אחרי המראה. אחד. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. גלגל הימין. שתיים, שלוש. טופ. מגלגל. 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 מחזיק. רוצה הטייה. טופ. מגלגל. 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 מחזיק. סלד. 95. טופ. מגלגל לשמאל. טופ. מגלגל. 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 מחזיק. מהתחקיר עדיף, אלא אם כן זה קריטי. אוקיי, תשאר אותי מסלול, מוציא טיפה הטייה, מוציא מגלגל, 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 מחזיק. גוט. סלד. 90. טופ. מגלגל שמאלה. מגלגל. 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 מחזיק. מיישר. מגלגל. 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 מחזיק. אני אתן לאף ליפול, שנעשה חליפה נמוכה.
אני אנמיך לכיוון תחילת מסלול, ובתחילת מסלול אני אמשוך ואשמור ישרה ואופקית. משך. בסוף מסלול נמשוך טיפה מעלה, לטיפוס. סלט. משך, עכשיו, סלט 90. אוקיי, מתיישר בגובה. צוות, מרצדס, 3-2-3-4-5, מעצורי אוויר לפקודה שלי, 2-3, פתח, 21, 22, 23, סגור. איך התצורה? גרועה מאוד. לא רואה את הסלוט באמצע. אני רואה אתכם מלמעלה. ממש לא, תבינו מחדש. הערות, מה צריך לעשות? תסתדרו במחדש. לא יכול ללכת. אוקיי, איקון לפנייה לימין, ימינה, פנה, טופ, מגלגל, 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 מחזיק. איתו יושב לי פה מסלוט, אני לא יכול להיכנס. אנחנו ננסה לשפר את זה אחרי שנסיים את הפנייה, בסדר חברים? לא בטוח טוב אחרי זה. שן, עושים היום? צודק, שכחתי. אנחנו נעשה אחרי שנתיישר. נעשה עכשיו עשן, אפעל, טופ. איקון להיפוך הטייה? מספר 1 אין לך עשן. מספר 4 אין לך עשן. חברים, הטייה, הפוך. טופ, מגלגל, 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 מחזיק. הטייה עוצה, מגלגל, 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 מחזיק. אוקיי, יש לי ישן? שלילי. עכשיו? חיובי. תודה. שמאלה, פנה, טופ, מגלגל, מגלגל. מגלגל, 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 מחזיק. הטייה מוציא. טופ, מגלגל, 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 מחזיק. אוקיי, החליפה הזאת תהיה טיפה יותר גבוהה. סוף מסלול לפני צפונה. המבנה נראה מצוין, מספר 6 וקצת רחוק. שמאלה, פנה, טופ, מגלגל,
מגלגל, מגלגל, מגלגל, מגלגל, מחזיק. משך טיפה. אחד מארבע תפס למעלה קצת. משך. הטייה, הוצא. טופ, מגלגל, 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 מחזיק. אחד מחמש מבקש רק טיפה יותר רער את הגלגולים. רות. מבנה וי. להחזה שלי, אני חושב על זה, פשוט 2-3 צריכים לבוא, 2-3-4-5 לבוא קדימה, נכון? אז להחזה שלי, תפתחו סלד. 2-3, טופ. לא בטוח שהבנתי מה רצית. גם אני לא. גם אני לא לגמרי, אני צריך לתחקר את עצמי. תחזרו פשוט למבנה וי. מבנה ראש חץ, סליחה. אחד מצרת קבועה כל הזמן, לא נוגע? לא. לא נוגע. אוקיי. מוכנים לחליפה מהחזרה? שמאלה, פנה, טופ! מגלגל, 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 מחזיק. אחד, סטדי, סטדי בפנייה, לאט לאט. הטייה, הוצא. טופ, מגלגל, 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 מחזיק. הנה, מצורת המעביר שלך פתוחים כל הזמן. מה? מה אתה אומר? אתה רואה שהאוויר שלך, הנה, עכשיו נסגרו, הם יהיו פתוחים כל הזמן. אני פותח, כי אני פה קרוב, מסתרב, אני סוגר. ממש מפתחים, בלי לזוז, לא חשוב, אחר כך. סלט. סלט. סלט, בבקשה. סלט, 90. אתה, שמאלה, פני קלות, טופ. מגלגל, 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 מחזיק. הטייה, מוציא, טופ, מגלגל, מגלגל, מחזיק. אוקיי, אנחנו ננמיך טיפה לעשות חליפה נמוכה מעל הקהל. אחד יצא מהמבנה, סליחה, חמש יצא מהמבנה. רות? היה לי פשוט פיצוץ גדול ליד הבית, אני מקווה שלא יהיה שמח עוד מעט. אנחנו חולפים בול מעל הקהל, תראו. חמש חובר. ימינה, פנה, טופ, מגלגל, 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 מחזיק. אוקיי, אני טיפה מושך, נתפוס קצת גובה, נתכונן לנחיתה. בסדר, נחיתה? אנחנו נשאר במבנה הזה לנחיתה.
הטייה, הוצא, טופ, מגלגל, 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 מחזיק. מהירות 200, גלגלים, הורד, טופ. עשן, הפסק, טופ. שבע, דרך של כולם אין עשן? אחד אתה עם עשן. איך עכשיו? צריך לטפל פה במפסקים, תודה. ימינה, פנה, טופ, מגלגל, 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 מחזיק. סלד 95. משך טיפה, טיפה הבנו גובה. ימינה מהדק, מגלגל, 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 מחזיק. עשינו טיפה אוברשוט, אני אתקן את זה. אוברטן. תודה. הטיה, הופך, טופ, מגלגל, מגלגל, מחזיק. הטיה יוצא, מדחים, טייק אוף, טופ. לדעתי יש לי תקלת מדפים או שאנחנו מהירים מדי? טעות שלי מהירים מדי. שלילי אנחנו מהירים. שלילי, אוקיי. חברים, אנחנו נעשה על פניית 360, נכנס יותר מסודר. ימינה, פנה, טופ. מגלגל, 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 מחזיק. שלוש שמונים, חזור שנית? שלוש, המרחב שלך יותר מדי שמאלה, תיכנס בבקשה יותר לכיוון המוביל כי אני לא יכול לשבת במקום. סלד 85. מ-5. טוב, קיבלתם סלד 85? החברים, לא מצליח לי, אנחנו נצטרך לצאת מסודר שוב, מצטער. שמאלה, פנה, טופ. מגלגל, מגלגל, מחזיק. קיבלתי. חברים, אני צריך לפתוח קצת לים כדי להיכנס מסודר, מצטער. אני חושב שיש מקום להרים גלגלים במדפים. נקבל. מוביל, תתחיל לשם בבקשה. חזור שנית? מ-5, מבקש תדליק השן בבקשה כי אני לא מצליח לזהות אותך. קיבלתי, אוקיי. מוציא את היה, השן מפעיל. גלגלים. חברים, גלגלים. הרם. טופ. אני מחזיר סלד ל-95, מתייצב.
אוקיי, שנייה בדיקת מצב. שתיים מקומך? טיפה מאחוריך מתקדם. שלוש? הרבה מרחוק, סוגר. קשר עין איתי? אוקיי. ארבע מיקום? במקום. חמש? אני מאחורי שלוש. שש? מאחורי אחד טיפה רחוק. שבע, שבע אתה נוחת איתנו, אתה נשאר למעלה. שבע אני מאחוריכם, אני רואה את כולם, פשוט מצלם את כולם, כדי שנוכל קצת לעשות תחקיר טוב, ואני נחת איתכם קצת יותר מאוחר. סבבה, מי חלף מעליי כרגע? כנראה שבע. חמש איבד לגמרי את ה... אני לא יודע מה המספר שלי, מספר שלוש פה, אני לא מזהה את הכל. אוקיי, שתיים אני רואה בעמדה, איפה שלוש? שלוש מקומך? שלוש מאחד? ארבע. ארבע לאחד, אפשר לחזור חזרה ויתפסו אותנו בדרך. עוד. שמאלה, פנה, טופ, מגלגל, מגלגל. מגלגל, מגלגל, מחזיק. מהדק. סלט. 95. מטריה, עוצה. טופ, מגלגל. מגלגל, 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 מחזיק. ארבע משבע, טייס משק כחול. חיובי, אני מסמן חמש ושש. תודה. שלוש במקום, אני לא הייתי לערוץ, אני בהזנה. אוקיי, סלד, 85, עכשיו. אחד, שמאלה לפיינל ארוך. קשר עין, תודה. סלט לסרק. שמאלה, פנה, טופ, מגלגל, מגלגל, מחזיק. גלגלים. הורד, טופ. הטיה, עוצה, טופ. מגלגל, מגלגל, מחזיק. סלד, 85, פותח. תיקון, סגר שוב לסרק. לראות למדפים טייק אוף זה 167, אני מסכים. תודה. מדפים, טייק אוף, טופ. פותח כוח. אחד, שמור מהירות, שמור מהירות גישה אחד. תודה.
על מדפים? תודה, לא שכחתי, אפשר, מדפים, עורד, טופ. מדף לפני נחיתה, אחד? שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. All set for landing. חוץ מאישור, אתה מתחקר. כמו השן, מישהו עם השן... איקון לסרק, שקט על הערוץ, שקט על הערוץ, איקון לסרק, סרק. טאצ'דאון אחד. תוריד את האף, דורון. שקט. דורון עושה ווילי. ניקון לבלמים? בלמים, אפל, טופ. מסלול פנוי מאחד. לא שמעתי? מסלול פנוי מאחד, שתיים. אני עדיין לא מבין מה אתה אומר. מסלול פנוי. מסלול פנוי משלוש גם. כן, כן. ארבע פנוי. אוקיי, ניגש לחנות מול הקהל ואז נעשה תחקור קצר, בסדר? ארבע, סורי. בידון לבידון אבל. מה אתה אומר? חניה בידון לבידון. ברור. מסלול פנוי שש. אתה מתכוון להישאר עם האף אליהם? אתה מתכוון להישאר עם האף אליהם? חייבי תשאירו מרחק שתוכלו להסתובב אחרי זה. אתה לא חונה עם הזנב לקהל אף פעם. אלא אם כן אתה רוצה להרים אותנו. טוב.
אוקיי, אני חוזר לטימספיק, נעשה תחקיר. תנה. אוקיי, קורן לחופה? חופה? סליחה, פה. קורן לחופה? חופה? רם? טופ! קורן למנועים? מנועים? קווה? טופ! לא עבד אצלי. כנ"ל ב-1 טוב, טימספיק. טימספיק. טוב, דבר ראשון, תודה רבה. אני מאוד נהניתי. אני שתי דקות חוזר.